היה זה בליל פסח, סביב לשולחנו הטהור של הצדיק רב אהרל'ה הגדול מקרלין. רב אהרון מקרלין, זכותו תגן עלינו ועל כל ישראל, אמן. קודש הקודשים. כל החסידים שלו היו סביבו. איזו התרגשות, איזו קדושה. לעשות ליל סדר עם הרבי, אין דבר יותר גדול מזה. אין דבר יותר גדול מזה. אומר הרב, מיותר לציין את ההתלהבות, את השמחה שבהם מתנהל הסדר של פסח אצל אחד מגדולי האדמו"רים. רב אהרון מקרלין ניהל את הסדר על פי כוונות הארי. היה עושה את זה ככה עם כוונות על פי הקבלה. והחסידים הרגישו טעם של מעין העולם הבא, כאילו הם נמצאים ברגעים האלה ממש ביציאת מצרים. ורואים במו עיניהם את הניסים והנפלאות של יציאת מצרים. ככה הרגישו. איך עם ישראל הרגישו בלילה שיצאו ממצרים, ביום שיצאו ממצרים, ביחד עם משה רבנו. איך הרגישו כך להיות צמודים? ככה הרגישו החסידים עם רב אהרון מקרלין. והנה הבחינו החסידים שהרבי השתתק. פתאום באמצע ליל הסדר הרב שותק. עוצם את העיניים, מתרכז ככה באיזה משהו. כאילו הוא רואה איזה משהו שקורה עכשיו רחוק מפה. הוא רואה משהו שלא לידינו. החסידים השתתקו גם הם וחיכו לרבם. נו בוא נראה מה הולך להיות. רק מסתכלים בפנים שלא יודעים. הרב עכשיו רואה מראות אלוקים. בסוף התעורר רב אהרון. וככה היה לו חיוך, צחוק על השפתיים. ניכר על פניו שהוא נהנה מאוד ממה שהוא ראה במקום שראה. ואז החסידים שאלו אותו, אמרו לו הרב יגיד לנו מה הרב ראה עכשיו. איפה הרב היה עכשיו? איפה טסת? על מה הצחוק והשמחה? אמר להם רב אהרון מקרלין, בוודאי אתם חושבים שאין בעולם פסח כמו שלנו, נכון? אין ליל סדר כמו שקורה פה. אתם בטוחים שעכשיו השולחן פה של ליל הסדר הוא השולחן סדר הכי גבוה והכי מרומם בעולם. אין בית עכשיו שעושים נחת רוח לקדוש ברוך הוא בסדר שלהם יותר פה מאצלנו, נכון? אמרו לא נכון. אמר להם, תדעו לכם, שהסדר שלנו, עם כל הקדושה שאנחנו מנהלים אותו, עדיין רחוק בתכלית הריחוק מהמעלה של ליל הסדר שעושה עכשיו לייבלי הסנדלר. שהוא עכשיו מעורר רעש גדול בשמיים, ונחת רוח גדול לקדוש ברוך הוא. זה הסנדלר של העיירה. איש פשוט. אמר להם רב אהרון מקרלין, אחד מצדיקי הדורות שהיו לעם ישראל. כל הקדושה שיש פה, כל הדקדוק בהלכה, כל האחדות והשמחה, לא מתקרב אפילו מעט לנחת רוח שיש עכשיו לקדוש ברוך הוא מהליל סדר של לייבלי הסנדלר. מה הוא יודע לעשות שהרב לא יודע לעשות? איזה כוונות הוא מכיר שהרב לא מכיר? איזה הלכה הוא למד שהרב לא יודע אותה? איזה הנהגות של קדושה הוא עושה שהרב לא עושה? שהרב עוד אומר רחוק בתכלית הריחוק. על מה ולמה? אמרו לו הרב, אנחנו חס ושלום לא מזלזלים בסדר של שום יהודי. ודאי שכל יהודי שעושה סדר פסח זה דבר גדול וחשוב ויש מזה שמחה לשם. אבל לייבלה, זה אדם פשוט. זה לא איזה צדיק נסתר, תגיד טוב, אולי זה הסנדלר הקדוש. זה לא סנדלר הקדוש. זה לייבלה הסנדלר כפשוטו. זה לא איזה הסתרה תחת מקצוע של סנדלר. לא. במה מיוחד כל כך הסדר שלו עד שהוא עובר את מעלת הסדר של רב אהרון הגדול מקרלין? אמר להם הרבי, לכו עכשיו לבית שלו ותראו מה אני מדבר. והם מוצאים את עצמם ליל פסח, ליל הסדר, עוזבים את השולחן של רב אהרון הגדול מקרלין והולכים לבית של לייבלי הסנדלר לראות איך הוא מנהל ליל סדר. החסידים יצאו כולם לביתו של לייבלי הסנדלר לראות איזה סדר פסח מיוחד הוא עורך. כזה ליל סדר שעושה נחת רוח גדול בשמיים יותר מהרבי שלהם רב אהרון מקרלין. כל כך שימח את רב אהרון מקרלין לראות המחזה הזה, מה הולך שם? כשהם הגיעו לבית של לייבלי הסנדלר, הם תפסו פינה ליד אחד החלונות. ופתאום הם רואים את מה שעכשיו אנחנו נספר. לייבלי בכלל עדיין לא התחיל לערוך את ליל הסדר. עוד לא התחיל קדש אפילו. שום דבר. עומד שהמגע של המצות בידיו מול אשתו, ואומר, אשתי היקרה, הכתר שלי, בואי נעשה סדר פסח. זה רק פעם בשנה. זה לילה גדול מאוד. חבל להפסיד את זה. ואשתו של לייבלי עומדת מולו, רותחת מכעס, חוטפת מידיו את המגש וצורחת, לא, אתה לא תעשה פסח. והוא אומר לה, אשתי היקרה, בעדינות, ברכות, בלי שום כעס. אני שומע אותך נשמתי. אני רוצה שתדעי שאין אישה כמוך בכל העולם. אני מודה לשם כל יום, מה אתה צוחק אתה? אני מודה כל יום לשם שנתן לי אותך. בבקשה ממך,
בואי נעשה סדר פסח, חבל להפסיד את זה. איך שעושים את הסדר ככה נראית כל השנה. ליל שימורים מול השם, יש בו גילוי שכינה, מה שאין בכל השנה. בואי נעשה ביחד. אני אוהב אותך. והיא צורחת לו. אמרתי לך אין סדר הלילה, פה לא יהיה ליל הסדר. צורחת אשתו בכעס ומחזירה את המגש למטבח. והוא עומד ומתפלל בשקט. והתלמידים של רב אהרון הגדול מקרלין שומעים אותו. ריבונו של עולם, משתבח שמך. תודה רבה לך על המניעות, הכל ממך ריבונו של עולם. תרחם עליי ריבונו של עולם שאני אזכה לעשות סדר פסח. השם, תן לה בלב. תן לנו לעשות ליל סדר כמו שצריך. אני יודע, אתה מונע אותי מלעשות את הסדר, לא אשתי. תמחה לי, תסלח לי ריבונו של עולם, אני עושה תשובה. תן לי את הזכות לעשות ליל סדר כמו שצריך. אשתו של ליבלה חוזרת מהמטבח וצועקת עליו, מה אתה מסתכל עליי ככה? תמיד אתה מצער אותי. איזה טעות עשיתי שהתחתנתי איתך? ועוד פעם הוא פונה אליה באהבה ואומר לה, אשתי היקרה, אין לך מושג כמה אני אוהב אותך. אתה הדבר הכי טוב שקרה לי בחיים. מה מצער אותך? תגידי לי, אני רוצה לתקן, אני אעשה הכל בשביל לשמח אותך. אני אקנה לך מה שאת רוצה. רק תרשי לי לערוך את הליל סדר. כל המרבה בסיפור יציאת מצרים, אפי, מה היית עושה לאשתך? היית נותן לה בעיטה, שם אותה בהסבה כל הליל סדר. גם את המרוך היית אוכלת בהסבה. היא תישאר גם דופן עקומה עד סוכות, גם לא תוכל להתיישר. אסור לתת בעיטה, בטח שאסור. תרשי לי בבקשה לערוך את הסדר. כל המרבה בסיפור יציאת מצרים, הרי זה משובח, הזמן עובר. בואי נשמתי, בואי נעשה ביחד את הסדר ונשמח בחג. ליבלה ניגש למטבח להביא את המגש, ותוך כדי הליכה הוא מתפלל, השם יתברך, זכה אותי לדעת שזה רק אתה מעמיד אותי בניסיון, השם. תן לי לדעת שאם אני אעמוד בניסיון אני אקבל אור של אמונה, מה שאני לא אקבל בשום דבר אחר. תן לי לדעת שאתה עושה את זה לטובתי, אתה רוצה לקרב אותי אליך. אתה רוצה להעלות אותי ברוחניות ריבונו של עולם, ובשביל לעלות בעבודת השם אי אפשר בלי ניסיונות. מי שאין לו ניסיונות לא יכול להתעלות, לא יכול להתעלות. תן לי לדעת את זה השם. ועיקר הניסיון הוא אם אני אפול לכפירה ויחשוב שאשתי היא שמונעת אותי. ולהשתמש בכוחניות ולדחוף אותה ולבזות אותה ולכעוס עליה, זה הניסיון שלי. או להאמין שאין עוד מלבדך, ולא אשתי מונעת אותי, אתה מונע אותי. תן לי דעת השם שזה הניסיון שלי. אנא, תעזור לי לא לכעוס. תעזור לי להתגבר על הכעס. לדעת שעדיף שאני לא אעשה ליל סדר, לא יאכל מצות ולא ישתה יין, העיקר שאני לא אגיע לכעס. תן לי לדעת את זה, ריבונו של העולם. שיותר חשוב שאני לא אצער את אשתי ויפגע בה, מאשר שאני אוכל את המצות וישתה את היין. ותעזור לי להתחזק בשמחה גם אם אני לא אעשה היום ליל סדר. תעזור לי לדעת שמה שאתה רוצה ממני הוא רק שאעמוד באמונה שאתה מונע אותי. ולא אכעס ולא אתעצב כלל, רק אהיה בשמחה שאני עושה רצונך בזה שאני מאמין בך שאתה מונע אותי, ואני לא כועס ולא מתעצב. בדרך כלל אנחנו נוטים לרחם על אנשים שיש להם כאלה ניסיונות. כל אחד חולם על איזה ליל סדר כזה מפואר, שמח, מאוחד, עם הרבה שירים, עם הרבה דברי תורה, עם איזו הרגשה כזאת של קרבת השם באמת. כולנו חולמים על זה, יזכנו השם. ואנשים שאין להם את זה, אתה נוטה לרחם עליהם. אבל תדע לך שלפי האמת, אלה שיש להם את הליל סדר החלומי שהזכרתי רגע לפני כן, לעולם לא יוכלו לקבל את המתנות שיכול לקבל אותו אחד שיש לו את הליל סדר עם הקשיים וההתמודדות. זה שאנחנו מרחמים עליו. מה שהוא יכול להשיג קרבת אלוקים, מה שהוא יכול לזכות להשגות ברוחניות, להשגות של האמונה, לדרגות, אנחנו לא נוכל להשיג בתנאים שלנו, בתנאים הנוחים והטובים שלנו. כי זה נקרא תעריף לילה. תעריף לילה זה שאתה עובד את הקדוש ברוך הוא מתוך החושך, מתוך הקושי, מתוך הניסיונות, ואתה יודע לא לתת לשום דבר נתק אותך מהשם. פה אתה משיג קרבת השם שאי אפשר להשיג בצורה אחרת. זה לא תעריף יום. מי שאצלו הכל הולך בבחינה של אור, של בוקר, בבוקר חסדך, חסד, הכל הולך טוב, לא יכול לזכות להשיג מתנות כאלה גדולות. אמונתך בלילות, את האמונה שרוצים לקבל, זה מתוך הלילה, זה מתוך החושך. זה מתוך הקושי והניסיונות. ליבלה מביא את המגש, שם אותו על השולחן. אשתו לוקחת את המגש, מחזירה אותו למטבח וצועקת, אמרתי לך שאתה לא עושה סדר, רשע. אני אראה לך מה זה, אתה רק מצער אותי כל הזמן, אני לא אתן לך לעשות ליל הסדר. וליבלה בלי כעס מפרס את אשתו, מדבר על ליבה, ואומר לה כמה אני מבין אותך אשתי היקרה, אני מבין את הצער הגדול שלך.
אני אוהב אותך כל כך, כמה צער יש לי על האיסורים שלך ממני. אני בצער שאני מצער אותך. אני אשם בצער שיש לך. אני מבטיח שמעכשיו אני אהיה רק טוב אלייך. אבל בואי נעשה את הסדר, עוד מעט כבר עובר חצות, זהו, לא נוכל לאכול אפיקומן שהזמן שלו עד חצות. דיעבד אוכלים גם אחרי, אבל ככה אמר לה. והוא עומד ומתפלל לשם, ריבונו של עולם, תן לי שכל. ריבונו של עולם, תן לי דעת, שאין עוד מלבדך. והרצון שלך שאני אעמוד בניסיון של אמונה. למה אתה יודע, אדם ברגע אחד יכול להישבר, לשחרר לה איזה אחת, וזה הכל, הלך. לא עמד בניסיון. הוא אומר, ריבונו של עולם, תן לי לדעת. חשבתי שהעבודה שלי של סדר פסח זה אחרת. חשבתי שאתה רוצה ממני קדש, רוחץ, קרפס, יחץ. עכשיו אתה רוצה ממני שאני לא אכשל בלא תרצח. זה הכל. זה הכל. חשבתי אני צריך לעשות קדש, רוחץ. עכשיו אני מגלה שאתה רוצה ממני משהו אחר. שאני לא אעשה לה יחץ באמת, יחצה אותה באמצע ונגמר. אבל אני רואה שאתה רוצה ממני עבודה אחרת, שאני אעמוד בניסיון של אמונה, שלא יחס, שלא יתעצב. תרחם עליי, שידע שהאמונה חשובה יותר מהכל. שיותר חשוב שלא יחס ממה שעשה סדר פסח. העיקר לא לעבור על האמונה ולכעוס, ולא להיכשל בעוון של בן אדם לחברו. כי אם אפגע חס ושלום באשתי, שום תשובה לא תעזור לי. תן לי לדעת שאם אני אפגע באשתי, שום תשובה לא תועיל לי עד שהיא תמחה לי בלב שלם. תרחם עליי, ותיתן לי מילים של פיוס לאשתי, שהלב שלה יתרכך, שהכעס יסור ממנה, ותעזור לי לשמח אותה ולעשות איתה ליל סדר ביחד. אומר הרב, המחזה הזה נמשך 6 שעות. לב עלה מפייס את אשתו במילים של אהבה, מתפלל להשם בתחנונים, ואשתו צועקת עליו ומבזה אותו. פתאום, בלי שום הסבר, אומר הרב, בלי שום סיבה שנראית לעין, הוא לא אמר איזה מילים ששכנעו אותה. התהפך המצב רוח של אשתו מהפך אל הפך. היא ראתה אותו עומד למות, עכשיו היא נרגעה. אל תעשה ככה, אל תעשה ככה, כולם כל הזמן עושים ככה, כאילו כן, זה אשתי. לנו אין אישה כזאת, חס ושלום. אבל פתאום המצב רוח שלה התהפך. היא נהייתה שמחה ועליזה, היא אמרה לו, יאללה, בוא נעשה ליל סדר, בוא, בזריזות, אבל בזריזות, בוא, לא נתעכב, כבר מאוחר. בטח מאוחר, בגללך מאוחר, אני באתי לפני 6 שעות מהבית כנסת. שום דבר. התיישבו ליבאלה הסנדלר ואשתו לערוך סדר פסח, כאשר אשתו מגישה לו מאכלים, ומשמשת אותו באהבה ובשמחה גדולה. אומר הרב, צריך לציין, שמפאת קוצר הזמן שנותר עד עלות השחר, נאלצו ליבאלה ואשתו להזדרז מאוד בעריכת הסדר. הם אכלו את המצות ושתו את הכוסות יין במהירות, קראו את ההגדה במרוצה ובהבלעת מילים, ואחרי שסיימו את כל המרוץ הזה, נשענו ככה אחורה, עייפים אבל מרוצים. אומר הרב, החסידים, כל זה עומדים בחוץ, רואים את השידור חי הזה. התבוננו במחזה הזה, זה גם חסידים לא רגילים. אתה יודע, חסיד רגיל היה נכנס אליה, גומר אותה. חסיד אמיתי מועך אותה, יושב עליה, לא משאיר ממנה כלום. ראיתם פעם איך נראה חסיד, נכון? חסיד לא נכנס פה בגובה. חסיד אמיתי, מועך אותה ברגע. החסידים שהתבוננו במחזה הזה בנשימה עצורה נשמו לרווחה. סוף טוב הכל טוב, הכל יתהפך לטובה. למען האמת הם לא האמינו שהדברים בסוף יסתדרו ככה. הם היו בטוחים שבאיזה שלב ליבאלה יאבד את סבלנותו. אבל עכשיו הבינו שהוא לימד אותם שיעור באמונה. והם גם הבינו טוב מה שאמר רב אהרון מקרלין, שהסדר פסח של ליבאלה הסנדלר, אפילו שהוא נעשה במהירות, עולה פי 10 על הסדר שהם עשו עם הרב שלהם. שזה נעשה ביישוב הדעת, בהרחבת הנפש, עם שפע, עם כל טוב, עם הנהגות של קדושה, עם סגולות יפות. מי יכול לעשות דבר כזה? מי יכול לעמוד בניסיון כזה? ספק אם הרב היה עומד בכזה.